פרק כ"א, פסוק כ"א. רודף צדקה וחסד, ימצא חיים, צדקה וכבוד. כמו שנאמר, אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. ואמרו, פרשו חז"ל במסכת שבת, בימינה אורך ימים, איקה, עושר וכבוד, לקה. הפסוק משמע, ימין זה החיובי, זה הדרגה היותר גבוהה. אז יש רק אורכות ימים, עושר וכבוד אין. עושר וכבוד זה רק בשמאל. שמאל פירושו דרגה יותר נמוכה של צדקה, שלא נשמע. אלא, למה ימינים מתרצת הגמרא, למה ימינים באושר, איך ימים איקה, וקושקן אושר וכבוד. למה שמילים באושר וכבוד איקה, אורך ימים איקה. אם עושים שלא לשמה, אז יש להם ערובה שיהיה להם כסף. שיהיה להם אושר וכבוד. אריכות ימים, אין להם הבטחה. אבל מי שעושה צדקה לשמה, בימין פירושו ברמה גבוהה, מובטח לו גם אריכות ימים, גם עושר, גם כבוד. והעניין, זה דרך הפשט, והפשט ברור וידוע. עכשיו, מה הרמז כאן על דרך הרמז? יש שני מיני עולם הזה. האחד, העולם הזה הוא הגרוע, הוא נקרא כבוד. השני, העולם הזה היותר טוב מעולם הבא, היינו עושר. שבעושרו, יעשה צדקה ומעשים טובים. ואמרו יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי עולם הבא. כלומר, האדם יכול לנהוג בחיי האימם שלו בשני אופנים. אחד, יהיה לו כבוד, שיתנו לי יחס. זה התכלס. ויש אפשרות אחרת, שהוא משתדל גם בחיי היום-יום וגם בחיי המעשה, איך הוא יכול לעזור לאחרים. בכל מצב שהוא, בכל סיטואציה שהיא, איך הוא יכול לעזור לאנשים? מתוך ידיעה שזה רצון השם. לא למען העצמיות שלו, כמו בדרך הראשונה, הכבוד שלו, אלא למען הזולת, בכל דבר שהוא. וגם אם הוא מרוויח הרבה כסף, איך הוא ישתמש עם הכסף הזה לטובת אנשים אחרים להטיב עמהם. ואמרו, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי עולם הבא. ובימינה יש לו אורך ימים, שהוא עולם הבא. עושר וכבוד זה בשמאלה, כששניהם הם למען משהו. אז יש שלא לשמה. שלא לשמה זה למען משהו, כדי לעזור לאחרים, או לעזור לעצמו כבוד. ויש דרגה עוד יותר גבוהה שעושה דברים לשם פועלם, כי זה רצון השם. בימינה יש עושר ימים, מה זה אורך ימים? אמרו כבר חז"ל, למען ירבו ימיכם וימי בניכם, כי מהשמיים על הארץ. אתם זוכרים שאחר יצא לתרבות רעה, למה? כי הוא ראה בן אדם שאבא שלו אמר לו, תוריד לי גוזלים מהעץ. הוא קיים את המצווה והוריד את הגוזלים, וגם עשה שילוח הקן. הכל עשה כמו שצריך. באמת. שעה שתי מצוות כתוב יריכות ימים, והוא מת. מזה הוא נהיה אפיקורס. ומה התשובה אומרת הגמרא? שהיריכות ימים זה עולם הבא. זה לא עולם הזה. למען ירבו ימיכם וימי בניכם, לעולם הבא. מה שכתוב בכיבודי הוויה עם אריכות ימים, זה עולם הבא. כי בעולם הזה זה אין אף פעם אריכות ימים, זה עוד שנה, עוד 5 שנים, עוד 40 שנה, כמה תחיה? האריכות האמיתית זה אריכות אינסופית. האריכות אינסופית זה אריכות. אז ככה הגמרא מתרצת, אם אחר היה יודע שזה הפירוש, לא היה יוצא לתרבות רעה.
ובימינה יש לו אורך ימים שהוא עולם הבא. וגם עושר וכבוד יש לו, כמו שאמרו שם בגמרא, יהיה לו עושר וכבוד בעולם הזה, אבל יהיה לו גם אריכות ימים לנצח נצחים. זה למי שעושה מצד ימין. למסמלים בה, עושר וכבוד איקה, ורחמים לקה. זהו, ימצא חיים לעולם הבא. המילה חיים ביהדות מיוחסת תמיד לעולם הבא, של חיי נצח. ביידיש, איך קוראים לבית הקברות? בית החיים. לא בית הקברות. לא בית הקברות. זה החדרה של החיים האמיתיים. בהבנה של התורה, של היהדות, החיים מתחילים לאחר המוות. החיים מתחילים אחר המוות. כשכל העולם הזה זה פרוסדור. למשל, למה הדבר דומה? אדם נוסע לארצות הברית, לוונזואלה, לא יש חשוב לאיפה, לטיול. איפה הוא מתחיל את הטיול? בלוד, בנתב"ג? שהוא עולה על המטוס? מה פתאום? 17, 12, 15 שעות צפוף. נראה שמישהו יסכים לשבת כאן 12 שעות ולקום. עפוף, כמו תרנגולת בכלוב, צוף צוף הוא נוחת בשדה תעופה, אמר, או, עכשיו בוא נתחיל, לקח מכונית, ניסה לשם, ולא כאן, נלך, תהיה. אבל בלי המטוס הוא לא יכול להגיע לשם. בלי שיש את ה-10, 14, לפעמים נחיתת ביניים, החלפת מטוסים, לפעמים תסעים שעות גם 20 שעות. ובדה מוכן לסבול 20 שעות, תסע זה סבל. אני לא מדבר אלה שנוסעים בפרסט קלאס או ביזנס, נורים בן אדם רגיל, שנקרא תיירים, מחלקת תיירים, זה סבל. אבל בן אדם סובל כי הוא ינחת, ואז הוא יתחיל ליהנות. זה העולם הזה. 70 שנה, הם בגמורות 80 שנה, זה לא החיים. החיים זה שם. לכן ביידיש אומרים פתגם, אומרים ככה זה בשפת האנשים, שהעולם הזה זה גם עולם. דיבלת זה אוכטבלת. זה גם משהו. ואפילו בביטויים העממיים, שאנשים דיברו ככה, בפליטות פה, מילד קטן, זה היה כל רבוי אמונה. שבאדם מדיש לכל מה שקורה כאן, ככה, אפריק, לא, תראה, למרות זה גם עולם. ככה, זה. וכל דבר. זה מה שהוא אומר כאן. אני צריך להיות זה החיים. ימצא חיים, זה לא עולם הבא. זאת המציאות האמיתית. כל הגדולי התנאים והמוראים, תראו בגמרא, תמיד שאלו אחד את השני, מה אני לחיי עולם הבא? תגיד, מה אתה חושב, יהיה לי עולם הבא בכלל? מה אתה אומר? איך אתה מכיר אותי, יהיה לי עולם הבא? זה מה שהם שאלו. אחד שואל את השני, תגיד, איך אני יכול לדאוג שיהיה לי יותר עולם הבא? לא מצאנו איפה בכל הגמרא, בכל השעס, אחד שאל את השני, תגיד, איך אני יכול לשפר את תנאי החיים? איך אני יכול לעבור משני חדרים לשלושה? איך אני יכול, במקום הסוס הישן שלי, לקנות איזה סוס חדש? טוב. כל המציאות הדיגה אותם הנצח. הנצח. כאן זה איכשהו יעבור. איכשהו יעבור. התכלס, מה יהיה אחרי הנחיתה? מה יהיה אחרי הנחיתה? המשגיח, רב חסקה, זיכרונו לברכה, יש בספר של המכתבים, שחתן שלו צעיר, נפטר, היה גאון, צדיק, נפטר פתאום צעיר, השאיר ילדים קטנים. המשגיח כתב לנכדים שלו מכתב, הוא כותב, בשביל אבא שלכם אין לכם מה לדאוג, הוא היה באדם צדיק, היה תלמיד חכם, הוא טוב לו, הרבה יותר טוב לו מה שלנו. אתם צריכים לדאוג מה יהיה העתיד שלכם, שאתם גם כן תהיו בני תורה, אז הוא אבא שלכם, טוב לו, הרבה יותר טוב לו מה שלנו. הוא נמצא בנצח, הוא חיים אמיתיים. זה התחושה. ולפי פשוטו, צדקה נקראת הצטרכות שלו. היינו שבת חסד ימצא חיים, ובא צדקה, גם הוא צדקה, מה שיצטרך.
ובעד שהוא רודף אחרי זה ומבזה את עצמו, ימצא כבוד. כלומר, דיברנו, העולם הזה מתנהל במידה כנגד מידה. מי שדואג לתת צדקה לאחרים, הוא חסר לו זה, הוא חסר לו זה, זה צריך לדאוג לו לזה, מהשמיים ידאגו שהוא יהיה לו את הכל. הקדוש ברוך הוא ידאג לו. עכשיו, מי שבדרגה יותר גבוהה, כתוב בגמרא, גדול המעשה יותר מן העושה. מי שאוסף צדקה, יש לו יותר שכר ממי שנותן צדקה. כי מי שנותן צדקה נותן רק כסף. זה שהולך לבקש, מתבזה. שמבזים אותו, צועקים עליו, בעלי כאן, בעלי שם, הוא נותן את הכבוד שלו. בכבוד שלו. הרב מפונוביץ' זיכרונו לברכה אמר פעם, שאני דופק בבית של נדיב, הרבה פעמים יש לי את הבקשה בלב, הלוואי שלא יהיה אף אחד בבית, הלוואי שלא יפתחו לי את הדלת. עוד עולה עולם, עולה עולם. זה בזה. אז תמורת זה, הקדוש ברוך הוא יעשה שיתנו לו דווקא כבוד, שהוא מכובד. הכל מידה כנגד מידה. בוא למה זה? למה? כי הוא פועל לשם שמיים. וככה גדולי עולם מוסרים נפשם, הולכים לאסוף כסף בארץ, בחוץ לארץ. לא בשבילהם. ממש לא. גם אחוזים לא מקבלים את זה. שלא כמנהגו של עולם. תראו, כששולחים מהמדינה לאסוף אנשים, זרים, חרוטסת, תראו איזה תנאים יש להם. בתי מלון, מחלקת עסקים, נושאים, תראו. אלה שנוסעים לאסוף לעולם של התורה, ממש. קרים אצל זה, שנים אצל זה, שכל המציאות שלהם, לאסוף רק בשבילה, מי שצריך את זה באמת. מי שצריך את זה באמת. אז הקדוש ברוך הוא עושה שיהיה להם כבוד. לכן, הכל מתנהל כמידה כנגד מידה. לכן בן אדם שהוא רואה משהו שחסר לו, יש לו שתי אפשרויות. או לדאוג לעצמו, או לדאוג למישהו אחר, אבל הקדוש ברוך הוא ידאג לו. חסר לו משהו. הוא יכול לחפש בן אדם שחסר לו, ויש כאלה הרבה הרבה, הוא ידאג לו. אם הוא ידאג לו, הוא השם ידאג לו. לכן כתוב בפסוק, מלווה השם חונן דל. אמרו חז"ל, ילולי מקרא מפורש, אי אפשר לאמרו. שמי שנותן צדקה, זה כמו נותן לקדוש ברוך הוא הלוואה. מלווה השם, חונן דל, הוא נותן לו הלוואה, כלומר אני אחזיר, יהיה בסדר. יהיה בסדר. למה? מידה כנגד מידה. מעשה שהיה, ואני שמעתי מרב שמואל זכרונו לברכה, שהוא סיפר לי שהוא הכיר את הבן אדם הזה, כתוב בספר. שפעם היה ויכוח גדול בין איש לאשתו, בווינה, ווינה, הם חיו בווינה. שהאיש הזה היה עסקן ציבור, כל היום רץ לעזור לעניים, למסכנים, ליתומים, לבכנסת, תלמוד תורה, כל היום, כל שהוא נמצא בבית, כל שיש תורה טובה. יום אחד אשתו אמרה לו, תשמע טוב, או שאתה מפסיק עם כל ההסקנות הציבורית, אתה עוזר לכל, עוזר לזה, עוזר לזה, עוזר לזה, כל היום, אני לא רואה אותך, אתה לא בבית. מה שאולכם להתגרש, זה, אני יכול לקד לבעל. אמרה לה, את יודעת מה, בואי ניסע לחפץ חיים. אמרה לו, בסדר, מה שיגיד יהיה, נסו לחפץ חיים. ואז הנסיעה לא הייתה כל כך קלה כמו היום, מבינה, עד רדין הייתה דרך לא פשוטה. עגלות, רכבות, הגיעו, הגיעו לבית של החפץ חיים. ובדיוק מצאו אותו כבר שהוא נטל מים אחרונים, והוא לא יכל לדבר, אחרי הסולטה. אז ישבו, חכות, שגמור לברך. והדרך של החפץ חיים תמיד היה ככה, שהוא היה קורא משהו, הוא היה מסביר את זה לעצמו. הוא תמיד היה מדבר עם עצמו בכל. ככה הדרך של בעלי המוסר, דבר עם עצמם.
אז הוא התחיל, יש מנהג להגיד לפני האוכל, לפני הברכת המזון, השם רואי לא יחסר. המזמור בתהילים. מזמור לדוד, השם רואי לא יחסר. אז הוא התחיל להגיד את זה ולהסביר את זה לעצמו ככה, ביידיש, ביידיש. אומר, מה פירוש? דוד המלך אומר, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. שאתי בן השם. ששלח חפץ חיים, טוב וחסד זה, זה רוטפים. רוטפים זה שרוטפים אחרי בן אדם להרוג אותו. זה נקרא רודף, דין רודף. רודף, שמותר להרוג אותו. אחד שרודף אחרי השני, מותר להרוג אותו. לא מותר, מצווה להרוג אותו, להציל את הנרדף. זה מה ברוש? אך טוב וחסד ירדפוני. יהיו לי, יבואו לי, אז ירדפוני. וזה רודף. אלא אומר החפץ חיים ככה. בראש השנה נגזר לבן אדם כמה כסף הוא ירוויח, כמה בריאות יהיה לו, כמה הכל. כמה כסף יפסיד, ככה טוב הגמרא. כשם שמזונותיו של אדם קצובים לו מראש שנה וראש, ככה זכונותיו. בין השאר הוא אמר, נגזר על בן אדם כמה זמן הוא יפסיד. כמה זמן הוא יפסיד בחיים. אתה בא לפעמים לפקיד, אומרים בדיוק היום חולים, מה נעשה? טוב, תקבע תור, סבור הבא. אתה בא בדיוק לאוטובוס, אומרים, רגע ברח, רגע הלך האוטובוס. לפעמים אתה בא רבע שעה יותר מאוחר, אומרים, האוטובוס עוד לא הגיע, כנראה הוא תקוע איזה פקק. ואתה בא, בדיוק האוטובוס בא. אתה בא לפעמים לפקיד, בלי תור, בלי כלום. אומרים, אתה יודע מה, הנה, צריך לבוא מישהו כאן. לא בא, כנס. אתה בא לרופא שיניים, מישהו בדיוק הודיע על ביטול, אתה נכנס. לפעמים לא. אתה בא, יושב בתור, לא הלך לך. תבוא מחר, תבוא מחרתיים. לא בזבז הרבה זמן. כל אחד יסתכל כמה זמן בזבז בחיים, הרבה הרבה מאוד. הנגזר לבן אדם שיפסיד. אז הוא יכול להפסיד את הזמן בקופת חולים, יכול להפסיד אותו בבנק, של הפקיד של המס הכנסה, כל כך הרבה דרכים, כל כך הרבה אפשרויות, שהאינסטלטור בא, והוא צריך לקחת את הצינורות, ומחר הוא הלך לשם, ונבד לו את זה, והוא חזר לחפש את זה פעם שנייה, ולא אמרו לו, האיש הוא הלך לשם, קיצר. כל אחד מאיתנו יכול לכתוב ספר, איך חצי מהחיים שלו נבדו לו. ככה. אז אמר החפץ חיים, דוד המלך מבקש שהזמן הזה שבין כה נגזר, שאני אבד אותו. אך טוב וחסד ירדפו לי כל ימי חיי. שהם ירדפו לגנוב לי את הזמן. הם ירדפו לי. תעשה לי טובה, תבוא לכאן, תיקח אותי לשם, תעזור לי בזה. וזה ילך הזמן שבין כה אני צריך להפסיד אותו. כל להפסיד אותו על אפס אפסים, על הזבנות וטרטופים ויושים והכל, שאני אפסיד אותו בשביל השתים אחרים. הם כבר לא ישבו עד הסוף, כבר קמו הלכו, הם שם קיבלו את התשובה. ככה זה הדרך, שכזה שהוא רוצה לעזור לבן אדם, הוא שומע מפי אחרים את התשובה. פעם מישהו סיפר לרב שך סיפור כזה בחפץ חיים, הוא שאל אותו, אז יש מכאן ראיה של החפץ חיים היה רוח הקודש? אמר לא, ממש לא. הוא ביר, הם במקרה באו אותו זמן. זה לא אומר שלא היה לו רוח הקודש, הם עושים על איזה תזמון מה שנקרא. זה בדיוק הפוך. הם, הייתה להם את הזכות לשמוע. ורואים את זה בחוש הרבה פעמים. בלי קשר, בלי כלום. הנוגע לענייננו. אז זה הפירוש. שבן אדם מקבל את זה מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה. יש לבן אדם אפשרות לעזור לצרות של עצמו, או לעזור לצרות של אחרים. יש לבן אדם אפשרות לכאוב לכאוב את הכאב של אחרים, זה נקרא להיות נושא בעול עם חברו, או לכאוב את הכאב שלו. ראיתי מעשה עכשיו, מיד נאמן, של מעשה שהיה עצר רבי אהרן קוטלר, גדול הדור, הוא קיבל צייבת. נו, צייבת לוקח איזה שבועיים, פחות, שלוש. יומיים, שלושה הוא היה חולה, ואחרי זה הוא בא לישיבה רגיל הכל. אני שאל אותו, איך אמר לך צוות כך מהר? אז הוא אמר שהוא קיבל צוות, הוא התחיל לחשוב למה זה מגיע לו. איזה עבירה הוא אמר שזה מגיע לו. ואז הוא נשכר שלפני כמה ימים, אחד התלמידים בישיבה היה חולה, והוא לא הלך לבקר אותו, לדבר איתו, הוא לא היה נושא בעול.
זאת אומרת, הוא לא הרגיש כל כך את הכאב שלו. אז בגלל זה אמרו לו, מה שמעון, אז יהיה לך כאב שלך. אז הוא הלך לתלמיד ההוא, ופייס אותו, אמר, תראה מה שלומך, מה אתה עושה, מה זה, תראה, אני לא יכולתי לבוא לך, כל כך הייתי עסוק עם השיבה, עם הדברים, אבל לא תעשו שלא חשבתי עליך, הכל. באותו יום עבר לו כל הצוות. זה בן אדם יכול להחליט, או שהוא יחיה את הכאבים של אחרים. זה הוא, הוא כואב לו, כואב לו. באמת, בן אדם שהוא צדיק זה כואב לו. המשגיח זכרונו לברכה היה מאוד, אנשים ביקשו ממנו שהתפלל, נתנו לו את השמות, היה לו פתק, אני ראיתי, אני הייתי חזן שמה שלמה שהייתי אבל. הוא היה, בדרך כלל הוא היה גומר את ה-18 שכבר היו בהובה לציון. ולפני שהוא גמר, לא כאן צור, אני ראיתי, הוא היה לו כאן כיס, והוא מוציא חבילה של פתקים, והיה מפלל אנשים. לפני יהיו לרצון עם רפי, זה זמן להתפעל, יוצא פתקים. אחרי איזה זמן הוא פרקש מישהו, נו, מה נשמע, אמרת לי על החולה וזה? לא, כבר מזמן בריא. אתה אומר, לא אמרת לי. אני אמשיך להתפעל אליו. וככה הרבה גדולים. פרשו, אני דואג, אני כואב להתעלב על זה. זה לא סתם אתה מביא שם. הרבה אנשים, מתי שרע להם אומרים, אחרי זה נהיה להם טוב, הם לא אומרים, וממשיכים גורם צער. הוא כל הזמן דואג, הוא חושב, הוא מתפלל. תגיד שיתרפא. למה? לבוא, תגיד. דרך ארץ. זה נקרא נושא בעול. נושא בעול. אנשים אמיתיים באמת כואב להם. באמת כואב להם. שיודעים שלשני שלו צרה, כואב להם. זה המידה של הקדוש ברוך הוא. המידה של הקדוש ברוך הוא בצער לו עמך. שהקדוש ברוך הוא כביכול מצוי בצרתם של ישראל. מצוי בצרתם של ישראל. מרגיש את הצער של אחרים. עד כדי כך שאמרו חז"ל שאפילו שהקדוש ברוך הוא מעניש את הרשע הכי גדול. שכינה מה אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. כביכול השכינה סובלת יותר מאשר אותו אדם שנענש, שמוקד. משל, למה הדבר דומה? שהאימא לוקחת את הילד איזה טיפול רפואי, היא כואב לה יותר משהו. אפילו לא מבין בדיוק מה יש לה. כואב לה. זה פרושותו, אדם שעושה צדקה, זה נקרא למיימינים, מצד שזה רצון השם, שככה הוא צריך להיות. זה הקדוש ברוך הוא ידאג לו. מלווה השם, הוא חונן דל, הוא נותן הלוואה לקדוש ברוך הוא, הוא יחזיר לו את זה. זה הפירוש נושא בעול. סיפר רבי ללופיאן, זכרונו לברכה, שהסבא מכלם, לעת זקנותו הוא סבל מאנמיה, הוא היה חיוור, חוסר דם, כל הזמן. אבל בשבת כאילו בא לו משהו אחר. בשבת ראו על הפנים שלו אדמימות, כמו בן אדם צעיר, פנים מהירים, עולם אחר, שמה יתרה. לא ראו שום חיוורון, שום כלום. ומעשה שהיה, ככה הוא כותב, שבא בן אדם אחד בערב שבת, ואמר לסבא, אני רוצה להגיד לך איזו שמועה משמחת. היה אחד גדול המסיתים, הוא היה עורך של איזה עיתון. היה עיתון שהיה כל כולו הסתה נגד תורה, נגד תלמידי חכמים, נגד אלוקים, ממש מהכי הכי משכיל. והעורך קראו לו ככה וככה, לא חשוב. שם קדום כמה שם. קראו לו ככה. אז אמר לו, הוא מת, היום הוא מת, העורך הזה. איך כתוב? אבות רשעים רינה. כתוב שם הסבא נהיה לבן, וכל השבת הוא היה לבן. לא, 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 לא כמו בשבת. אמר, איזה צער יש לבן אדם הזה עכשיו, מתי שבן אדם מת, ביום הראשון כתוב בספרים, הצער שלו הוא לא יאומן, הוא לא יאומן.
וכאב לו הצער הזה. נורא. זה ידוע שאמר המגיד מזריץ', הרב הרבר, נר על עצמו. הלוואי, הלוואי הוא אמר, שאני אוהב את הצדיק הכי גדול, כמו שהרבא שלי, הבעל שם טוב, אהב את הרשע הכי גדול. כי כמה שבאדם יותר קשור לקדוש ברוך הוא, כמה שיש לבאדם יותר אהבת השם, אהבה זה קשרות וקוט, ככה יש לו גם יותר אהבת הבריות. ככה יש לו גם יותר אהבת ישראל. והדבר בדוק, בדוק, בדוק. כי זאת אהבה אמיתית. היא לא באה בגלל שבאדם נתקר לו קוץ ביד. זה כואב לו. למה? מה זה למה? כי זה כואב. מה זה למה? תקוע לו ביד קוץ. זה למה. כשבאדם יכול להסביר למה כואב לו, אז זה לא כואב לו. אין את זה בה, כואב לו, תקוע לך קוץ ביד, תשאל למה אתה צועק, זה כואב. הלאה. כי היד מחוברת אליו, למערכת הצבים, אם לא יקב לו, סימן שהיד משותקת, זה פשוט מאוד. אם יתקיעו לאדם קוץ והוא לא יצעק, אז זה שזה פרוטזה. יש שם פרוטזות בדיוק כמו הגוף של באדם. צריכים לעשות גדם כזה, באמת. או שזה יד משותקת, אם לא למדת לא צועק, אבל כואב לך. לכן שבאדם כואב לו, לא צריך לסביר למה, כי זה כואב, מה זה למה? הדרגה של הצדיקים זה התחברות לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא הרי מחובר לכולם. זה בצר לו, אם הוא אומר לו כואב לו. זה הצורך. זאת הייתה הדרגה של אברהם. ולכן החסד של אברהם נבע לא מטעמים הומניים, סוציאליים, אלטרואיסטיים, כל מיני מילים יפות שאין תחתם כלום. אהבת הבריאות של אברהם הייתה כי אברהם אהב את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אברהם אוהבי. העיד עליו הקדוש ברוך הוא. שאברהם היה כולו רווי אהבת השם, זה הדרגה של אברהם. אברהם זה אהבה, יצחק זה עירה. אז כמה שהוא יותר מחובר לקדוש ברוך הוא מחבר לכל העולם. אז כמו שהקדוש ברוך הוא בצר לו עמך, ואפילו הרשעים הכי גדולים, המצרים, פרעה, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, מעשה ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה, אין שירה היום. מעשה ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה. מי זה המעשה ידיי האלה? זה הרשעים שנכנסו בכוונה לים בשביל להרוג את עם ישראל, את הבנים של הקדוש ברוך הוא נגד רצון השם, נגד הכל. אבל זה אחרי הכל מעשה ידיי. אחרי הכל מעשה ידיי. אז אברהם שהוא היה דבוק בקדוש ברוך הוא, אז הוא חריכם גם על הסדומניקים. קדום. אין אהבת ישראל בלי אהבת השם. זה כוזב. זה פיקציה, זה דמגוגיה. אז הבן אדם שהוא עושה זה מצד ימין, פירושו שהוא דבק בחיי הנצח, לכן יהיה לו עולם הבא. כי עולם הבא זה רק דבקות בקדוש ברוך הוא. זה עולם הבא. לא בו לא אכילה, ולא שתייה, ולא שום דבר. וכל המציאות של הנעת עולם הבא, של חיי עולם הבא, זה דבקות בקדוש ברוך הוא. לכן מבואר בספרים, זה טעות לחשוב שבן אדם יקבל עולם הבא. הוא לא מקבל מאף אחד עולם הבא. הוא עושה את העולם הבא בעצמו. הוא זה העולם הבא שלו. הוא. מה שהוא השיג כאן, אם זה הוא ממשיך שם. ומה בוש מה שהוא השיג כאן, זה דבקות בקדוש ברוך הוא. כמה שבן אדם השיג יותר דבקות בקדוש ברוך הוא כאן, זה לא שם. זה הפירוש. ומה זה הדבקות בקדוש ברוך הוא? והלכת בדרכיו. מה הוא רחום, מפתח חנון. הוא גומל חסדים, הפתה גומל חסדים. זו המציאות. זו המציאות. לכן ככה ראינו אצל כל גדולי ישראל, שההתמדה שלהם בתורה הייתה לא תאומן והכל. ראינו שאהבת הבריות הייתה לא פחות בשום מקרה. להבדיל ממלומדים בכל מיני תחומים אחרים שיושבים בארמון שאין ולא אכפת להם מאף אחד. וכל זה דיבורים, דיבורים. וכאן זה לא, זה מציאות. ימצא חיים, צדקה וכבוד. חיים של עולם הבא,
וגם צדקה וכבוד בעולם הזה. כי זה הקדוש ברוך הוא ייתן לו מידה כנגד מידה.